הרב בני? הרב סיוון. סימן שעושה פה משהו. יש כאלה בשביל נימה. מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ? דווקא בארץ, אומר הזוהר. בחוץ הארץ אנחנו פרטים, שזווים, ניצוצות. תודה. איך אמרנו אתמול? טובים השניים מן האחד. אתם שומעים? אתם שומעים? אומר הזוהר הקדוש, גוי אחד בארץ, ודאי בארץ עם גוי אחד. עם מה עיקרון אחד? רק איתן נקראים אחד ולא עינון בלחודי. בוא נדבר רגע על המילה אחד. שמע ישראל השם אלוקן השם אחד. מי שהתפלל לבוקר שחרית ואמר קריאת שמע, מה התכוונת בפסוק ששמע ישראל? לא ככה כללי, כל מילה אני רוצה. שמע. נשמוע. מה עוד? עזים. שלום, תגיד לי, מה התכוונת הבוקר בשבע ישראל? מה התכוונתי? כן. זה לא מספיק. אדון לכל הארץ, הוא היה הרבה בויים. עוד מתחילים. הולך כך. שמע ישראל, זה לא שמע רק שניית האוזן. שמע, תקבל. כמו שכתוב בגמרא לפעמים, שמיע לי, סבירה לי, כלומר אני מקבל את הדברים. שמע זה שמיעה פנימית. שמע, לקבל, להאמין. ישראל, אתה פונה לכל עם ישראל. אל תשכח את עצמך. אתה פונה לכל עם, אל תשכח את עצמך גם כן, לכלול. שמע ישראל, כל עם ישראל, השם. אתה חושב, אדון הכל היה עובד ויהיה. כי הכתיבה שלו זה י' כ' ו' כ' זה היה עובד ויהיה. הפרונאונסיישן. הגהה, האמירה שלו זה אדון הכל. אז עכשיו אדון הכל היה עובד ויהיה. אלוקינו הוא בעל היכולת, תקיף בעל היכולת, הוא בעל הכוחות כולה, והוא משגיח עלינו בייחוד. קודם כל אלוהינו, אחר כך אלוהים של כולם. מישהו בסידור של הספרדים? טוב, אבל שאלה אם קוראים את זה. כן, כתוב. והשאלה אם חושבים את זה. לא מספיק שכתוב. לא, כאילו, כן. כן, אני יודע. כך צריך לחשוב כל פעם שאומרים קריאת שמע. אחד, במילה אחת לחשוב, האלף מייצג שהוא אחד, הוא יחיד, החטא שהוא יחיד בשבעה רקיעים הוא בארץ, או לפי הגאון מספיק בשמיים הוא בארץ, הדלת ארבע רוחות השמיים, צפון דרום, מזרח מערב, לא במקרה. אבל איך אפשר לדמיין את זה כשסורנו לדמיין? אתה לא מדמיין, שום דבר, לא דבות, לא דבות. שהשם הוא אלוהינו, הוא בעל הכוחות כולם, הוא התקיף, והוא קודם כל אלוהים שלנו, משגיח עלינו, אוהב אותנו, אחר כך הוא מלך כל העולם. צריך לדעת את זה, לא לחשוב את זה, נכון. כן, לחשוב, אבל לא לצייר דמות, לא לצייר דמות. לא את הדמות שלו, אבל נגיד בשבע רקיעים וכל הדברים האלה. לא, אז יש, אנחנו לא מכירים, אנחנו לא מכירים קושי את הרקיע שלנו. אז יש, אז לכן אומר הגר"א מספיק בשמיים ובארץ. תראה, תתרגם לי שמיים לאנגלית. אז בעברית כמה יש עוד? תגיד בכל השמות של מדינות שמיים. יש רקיע, שמיים, שקיף, שמי השמיים, מרום. מה חשבתם ששרים? רוכב בערבות, מלך עולמים. אתם חושבים על איפה רבה? ערבות זה מדבריות. לא! טוב, בשביל זה באנו. ערבות זה רקיע מאוד גבוה. מאוד בשמיים. אז יש דרגות ברוחניות גם ב, תראו אותו דבר. תתרגמו בבקשה את המילה נשמה לאנגלית. Soul. נפש. Spirit. רוח. No, זה רוח. Excuse me. רוח זה spirit. Soul. If you look at the dictionary, it's soul. The same. Because they don't know. They really don't know שיש נפש, רוח, נשמה, אתם רוצים קצת קבלה, יחידאה, אילאה,
מדרגות ברוחניות, הנפש והצד של המידות, אם אתה אכזר, רחמן, גאוותן, זה הכל במידות. הנשמה של הנשמה שנתת בי תורה היא הרוח, היא מגשרת בין הנפש והנשמה. עכשיו תקחו את המילה אחד. אז המצווה הראשונה היא זה להעמיד שהשם אחד. אומר הרמב״ם, זה אין עוד אחד כזה בעולם כמו השם אחד. למשל, יש כאן הרבה בחורים, אז אתה אחד מתוך רבים. הקדוש ברוך הוא אחד מתוך רבים? לא, אז הוא לא אחד מתוך רבים. יש גם אחד שאפשר לפרק אותו, את זה אני יכול לפרק לגורמים, לנסות. אפשר לפרק אותו. כן? זה לא אחד שאפשר לפרק אותו לגורמים, זה לא אחד שמורכב מכל מיני אטומים, מכל מיני חלקים שאפשר לפרק אותם. אין עוד אחד כזה בעולם, אחדות כזו שאנחנו בכלל לא מבינים אותה, כי אין לו גוף, אין לו דמות הגוף, הוא לבדו אחד. אז עם ישראל נקרא אחד דווקא בארץ. אם יש בארץ מניין אנשים ושולטים בארץ, ומכל המיליונים של היהודים בחוץ לארץ אנחנו נקראים קהל, הם נקראים פרטים, יהודים, אבל לא קהל. כך לומד הגמרא ביבמות. השמיטה והיובל בזמנים מתייחסים זה לזה כמו החמה והלבנה בעולם, וכמו ישראל והאומות, האדם באנושות, יחס של פרט וכלל, שהם במובנם העצמי היותר חי ויותר רוחני צריכים זה לזה, פרט שצריך לכלל וכלל שצריך לפרט. הירח אין לו אום שלו, אין, הכל מקבל מהשמש. יחס החמה הלבנה בעולם, ישראל ואדם בנפשות. אתמול מי שהיה, דיברתם לכם על הדגלים באום, נכון? אם אין הדגל הישראלי, אין עולם. אם אין ישראל, אין עולם. כל הדגלים, שום דבר. יחס של פרט וכלל. כל האומות של פרטים, פרטים, פרטים. עם ישראל זה, זה הכלל. זה, אנחנו, זה הביטוי בעצם, זה הביטוי של הכוזרי שיש עליו הוא הלב. הלב הוא הכלל, הלב נותן חיים לכל המקומות, כן? ואם אתם באים לכאן בוגרים עם חיילים, אתם רואים שנוזל להם מהכיס גומי. למה? אני כבר ברחת, זה לא ברחת. אתה חשובים. מה? מה זה הגומי הזה שנוזל להם מהמק? חוסם עורקים. בשביל מה זה טוב? אני רוצה לחלום את האורקים, שיזל, מה זה? איך? היה לי תלמיד מהישלט שהוא היה בגולני וישבו באוהל, ובטעות אחד ניקה את הנשק ופלט כדור ופגע בו בירך והזמין לו הליקופטר על השטח. אז החבר שלו אומר, סליחה, והוא אומר, אל תתרגש, אני עוד שבוע חוזר, יוציא את הכדור ונחזור. הוא לא חזר, הוא נפטר, כי החובש לא שם חוסם עורקים, חובש לא מיומן, לא נפטר מבוזן. רק בגלל זה הוא יהיה נפטר. עכשיו, למה אני נזכר בזה? כשאתה שם חוסם עורקים, מה אתה כותב על יד זה? למה? שידעו, שלא ידעו. שלא ינעו. שעה ותאריך. שעה ותאריך, כי מדי פעם, אפילו שיאבד זמן, צריך לפתוח שאדם יזרום, אפילו שחלק הולך לאיבוד. רבותיי, אומרת התורה, לא תאכלו את הדם, כי הדם הוא הנפש. הדם, כך כתוב בתורה, הדם הוא הנפש. מה אתה אומר? זה כואב. כן, כואב. יותר כואב לאבד עבר. רצה לדעת, הדם הוא הנפש. שימו לב, במקום שאין דם, אין חיים. מיד יש נמק. כן, כי אדם הוא הנפש, נכון? הסברו, הרוחניות, הקשר בגוף ונשמה הוא בא דרך אדם, אדם הוא הנפש. מקום שאין דם אין חיים, לכן אומרת התורה לא תוכלו את אדם, כי אדם הוא הנפש. אז ישראל בעמים כלב ואיברים, זה יחס של פרט וכלל.
ישראל בעולם, החמה והלבנה, וישראל, כן, יחס הפרט. מי גוי גדול אשר לא אלוהים קרובים אליו? סגולתה של כנסת ישראל היא שהיא מסתכלת על הוויה כולה באספקלריה של קודש. אנחנו צריכים לסתכל על הוויה לא במבט חילוני, במבט של, מבט של החדשות, במבט חילוני, במבט אלוקי של קודש. למשל, מלחמת העולם הראשונה. כמה נהרגו במלחמת העולם הראשונה? 20,000? תוסיף כמה אפסים. 20,000 בקרב אחד. משהו כזה, אני יודע, זה עשרות מיליונים. ומה האמת, מה המבט האלוקי על מלחמת העולם הראשונה? יש שם אורות? היי, לא, זה אורות התורה. אורות, אורות. אורות זה בית מדרש, נו. אורות זה, לך לבית מדרש. סל. סל יש שם נראה לי, זה אורות. מה זה, למלחמה שמתנוצץ... בינתיים נספר לכם סיפור, סיפורים אתם מבמים טוב, נכון? איך אתה מביט על המאורעות, איך אתה מסתכל, האם במבט של חושך קודם, אני אתן לך דוגמה עם ראש ממשלתנו, שהיה ראש עיריית ירושלים. בכל המועד סוכות עשו שמחה בתשועה במעיין השילוח. הזמינו, תודה רבה, הזמינו את ראש העיר אולמר ועבדכם בני מנחה את האירוע. ובאותו יום עיריית ירושלים חילקה פרוספקטים מאוד יפים על הרכבת הקלה שעומדת לקום בירושלים. אני חושב שאולי נכדה יראו אותה בקצב שמובדים היום. הגשר ביצה, אבל אני רץ מתחתיו. אני לא מרגיש בטוח תחת כל המטרים האלה. בסדר. אז עיריית ירושלים הוציאה חוברת יפה צבעונית על הרכבת הזאת. בהתחלה כתב אולמרט, ראש העיר, שש מטרות לרכבת הקלה. א', תחבורה נוחה בעיר ומהירה, ב', הפחתת זיהום אוויר, ג', להחזיר את מרכז העיר לחיים, כי כולם ברחו לתלפיות לקניון, ומרכז העיר נשאר מסכן, המדרחוב, ועוד לא יודע, אני קורא את החוברת הזאת, בשם בטקס במעיין השילוח, אני אומר, כבוד ראש העיר, העיקר חסר מן הספר. הוא מאוד מסתכל עליי, ישר אני אמרתי במיקרופון, אדוני, כתבתי שש סיבות ולא מספיק, אמרתי, כל הסיבות האלה נכונות, הסיבה העיקרית לא כתבת. ואני מתפלל, לא כתבת את הסיבה העיקרית, הרכבת הקלה. אז הוא אומר, אפשר לקבל רגע, אני שכחתי, הוא אומר, נתן אותך עוברת, אני מסתכל א', ב', ת', ד', זה הכל. העיקר לא כתוב. עוד מעט יצטרכו לעלות להר הבית לבית המקדש. למה המשיח בא עם חמור? כי חניה הוא לא נמצא. איך נמצא? נמצא בעיר עתיקה חניה. איך יחנו? יבואו מיליונים לעלות לרגל. איפה יהיה חניה? אתה יודע מה? יחנו בטדי, יחנו בפרברים, והרכבת הקלה כולה נשאר יפה חפים. אתה יודע מה שאתה עושה? שבוע. אני לא חשבתי על זה. בטח! אבל רבות מחשבות בלב איש, עצת השם, היא תקום. וחבר'ה, אני אומר לך, זה לא בדיחה. אני חושב זה בצינות, שזה בשביל להביא את האלפים לעלייה לרגל. מהפרברים, אי אפשר, איפה יחנו? איפה היום אפילו, כבר היום, בכל המועד, אי אפשר להיכנס, הכל חסום. לא שייך בכלל, ביום ירושלים, אי אפשר להתקרב. והסיבה האמיתית, מפסגת זה, ומבית וגן, ומכל הקצוות, יהיה רכבת קלה לעלות לרגל. זה אספקלריה, אני מסתכל על המבט של קודש. יותר מזה, הכביש, קו אחד וקו שתיים, וכל המכונות שיוצאות משאר השפות ועולות חזרה מסביב להר, שיעור בהיסטוריה. למה סללו את הכביש הזה, אתם יודעים?
וסללו לכבוד אפיפיור שבא לה לירושלים. הוא הלך לכנסיית יהושע פרוע, ישו, ולכבודו סללו את הכביש הזה, ברצינות. ואז אני אמרתי, הוא חושב את בשבילו. זה הכל בשביל עלייה לרגע. מתי זה ישמש אותו, איזה יום אחד. כנסת ישראל, למה רציתי אורות? הנה, איך מסתכלים בהספקלי הראשון קודש על המציאות. נכון, מלחמת עולם הראשונה. אומר הרב, מלחמת עולם של עכשיו, מלחמת עולם הראשונה, ציפייה נוראה גדולה ועמוקה יש בה מצורף לכל גלגולי הזמנים והורת קץ מגולי של התיישבות ארץ ישראל. דבר השם ביד יחזקאל, ואתם הרי ישראל המתכנת תיתן ופריכם תיסו לעמי ישראל כי קרבו לבוא, שזה אומרת הגמרא בסנהדרין צדיק ח', שזה הקץ הוודאי, קץ בטוח, שזה הקץ של הגאולה. לא כמה ישיבות יש, לא כמה מכינות ולא כמה מקוואות, אלא הצלחה חקלאית של עם ישראל שחוזר לארץ, זה הסימן הכי בטוח שהגאולה התחילה. בלי שמיטה, בלי יובל, בלי כלום, בלי מעשרות, עובדים ביום כיפור, זורעים ביום כיפור, שום דבר. הגמרא בסנהדרין צדיק ח', על הפסוק ביחזקאל, או צדיק ז', או צדיק ח', אתם הרי ישראל, אנתכם תיתן ופריכם תיסו לעמי ישראל כי קרבו לבוא. אז זה אומרת הגמרא, בשעה שארץ ישראל תיתן פירותיה לעם ישראל שעולה לארץ, אין לך קץ וגולה מזה. עוד סיפור, אנחנו עוברים עכשיו לישל"צ, הרבה שנים. אני בא, תלמידים שלי השביעיסטים, אני בא לישיבה, אני רואה שלושה בחורים עם עניבות. עניבות? זה לא מקובל בעיה של עניבות, זה סתם שום יום של חול. אז אני שואל, חבר, מה הולך פה? מה קרה לכם? פורים היום, זה לא פורים היום, מה קרה? הרב, לא חשוב, זה בסדר, לא חשוב. זה חשוב, מה אתם עושים? מה אתם עושים? לא, זה לא חשוב, זה באמת לא חשוב, לא רוצה להגיד לי. מה אתה תגיד לי? מה עושים? לא, הולכים לפנימיה, נכנסים לחבר של השביעיסטים. חבר'ה, זה יהיה היום? כן, כמו שקבענו, זה יהיה היום. מה, בערב? כן, בערב, ב-8. מה, באותו מקום? אמרו לי את הכתובת. אמרו, כן, באותו מקום, אמרו לי את הכתובת, רחוב העילוי, מספר כזה. אין בעיה. אני חוזר לעניבות, אני אומר, טוב, אין בעיה, תשמעו. היום ב-8, אני בא לרחוב העילוי, 8, כמו שמונה. רחוב העילוי, אילוי רחוב. איך הרבה זה? זה סוד, זה סוד. אף אחד. אתם לא יודעים שיש לי רוח הקודש? אתם מזלזלים בי ככה? אני לא מבין אתכם. אני הערב ב-8 בדירה שם. לא, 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 אל תבוא, אנחנו נבטיח לנו. אז תגיד לי מה קורה. אמרו לי שהם טלפנו לרב אחד ממאה שערים. ואמרו לו שהם עורכי העיתון של כל הישיבות היכולות בארץ, והם רוצים להזמין אותו, לראיין אותו במשרד, כדי לדבר אם זה כן גאולה, לא גאולה. מה השיטה שלכם? מה השיטה שלנו? והם רוצים לכתוב ראיון עם רב חרדי בעיתון של כל הישיבות התיכונות בארץ. לצורך העניין, הסבתא של התלמיד שלי נסע לשוויצריה, היא לא ידעה שמשתמשים בדירה שלה, שמנו שם כמה מכונות כתיבה, ושני טלפונים יענים משרד, והזמינו אותו. והוא בא בערב ב-8, אני לא הייתי שם, הבטחתי לנו לא לבוא, אבל תספרו לי מה קרה. ואז הם ראינו אותו, והוא בסוף לא ידע מה נעשה. השאלה המרכזית שאמרו לו, יש גמרא מפורשת שהגאולה תלויה בקיבוץ גלויות בהפרחה חקלאית. אתם, כשארץ ישראל תיתן פירותיה בעין יפה, אין לך כסף לגאולה מזה, מה אתה עושה עם הגמרא הזאת? מה זה לא רציני? זה רציני, החקלאות של היום זה רציני. זה לא רציני. מה זה לא רציני? ישראל מקום ראשון בעולם בתוצרת חלב לפרה. ישראל מקום ראשון דונם עגבניות לדונם, בתמרים, הייצוא החקלאי של מדינת ישראל זה מיליארדים. זה אחת הסיבות שצריך היתר מכירה עדיין. כי אם אנחנו נפסיק יותר, נשמור שמיטה ולא נייצא שנה אחת, מה קורה? כולם יוכלו לשווקים אחרים. מדינה ישראל לא יכולה מחכה כלכלית. מי שלא אכפת לו המדינה, אז לא אכפת. מה אכפת לו המדינה? מי שאכפת לו המדינה, אי אפשר היום לעשות שמיטה. כי אתה מפסיד שווקים, אחר כך אתה לא לך תחזיר אותם.
זה מיליארדים. רק גיסי פה, יחי, הוא מייצא טונות של תפוחי אדמה לאירופה. טונות! ממש טונות, טונות גדולות. פלפלים, ראית את זה? הייתם בפלפיליאדה? ויש כל שני פלפלים בתוך ניילונים, כתוב באנגלית, זה פלפיליאדה. אתה רואה? טונות של פלפלים. ייצאו, אי אפשר להפסיק את זה. איך את ישראל נותן פירותיה בעין יפה? טוב, מה אתה עושה עם הגמרא הזה? זה לא נקרא גוי, זה לא נקרא. מה זה לא נקרא? מה היה פה לפני 100 שנה? לפני 50 שנה, מה יש היום? הייתי ביום חמישי שעבר אצל רופא בירושלים, ובחדר המתנה היה לוח של תנובה, תשס"ח, ויש שם פרסומות של תנובה מהתחלת תנובה. ופתאום אני אומר, וואלה, וואלה, וזה אני זוכר שהייתי פשוטי. אז יש שם הודעה של תנובה, של תלושים, שאם באים את התלושים האלה, אתה מביא, אתה מקבל ביצים לפי הנפש. אני זוכר את זה, אני זוכר, הלכתי עם התלושים האלה לרחוב בן יהודה בתל אביב לקבל אוכל בשביל המשפחה. זה היה עם תלושים, תקופת הצנע. מי היה השר? דוב יוסף. איך לא סבלו אותו, איך קיללו אותו, אבל הוא צדק. הוא צדק ב-100%. עמדתי בתור שעתיים בשביל לקבל קצת אוכל. משהו השתנה קצת, ברוך השם. כזה שפע, כזה שפע. לך תראה במחנה יהודה, מה קורה. אז אמרתי, מי שרוצה להיות הגאולה, שלא יישאר בישיבות, שילך במחנה יהודה. איזה שפע יש, איזה שפע של פירות וירקות, חבל על הזמן. כן, צדיק. לא בבקשה שווה גאולה. גם אני לא מבין, אבל הנביא מבין. אנא, תביא רגע את הנביא. נכון, שלא תאמר שאני נכון, חרדים הוציאו את זה גם באורח חיים, אורח חיים הקדוש של התורה, הם הוציאו את המשפט שאורח חיים כותב שעל זה, על עיכוב הגאולה, עתידים לתת את הדין גדולי ישראל. מה זה? על עיכוב הגאולה מה? עתידים לתת את הדין גדולי ישראל. הם הוציאו חלק, אבל הייתי רוצה שזה לא כתוב שם. למה הגמרא מדברת על זה? כי יש כאן ויכוח נוקב בין המוראים. רב ושמואל, אחד אמר, הגאולה תלויה בתשובה. אין תשובה, תתפגרו בגלות לדורות. אומר רב, קלו כל הקיצים, אין הדבר תלוי אלא בתשובה. כל הקיצים, קיצ, קץ, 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 הכל תלוי בתשובה. תשובה ומעשים טובים. שמואל אמר לו, לא, זה לא הולך ככה. שמואל אומר, דיו לאבל שיעמוד באבלו. הקדוש ברוך הוא אבל, כמה זמן הוא יאבל? לא. אומר רש"י, דיו לאבל, הקדוש ברוך הוא, גם אם לא יעשו תשובה, אינו עומד בבלו כל הימים, אלא ודאי קץ לדבר. וגם דיין לישראל צער הגלות, אפילו בלי תשובה נגלים. אומרת הגמרא על מחלוקת המורים הזאת כתנאי. מה פירוש? כמחלוקת תנאי. מחלוקת מקבילה בין תנאים. רבי אליעזר אומר, אם ישראל עושים תשובה, נגלים. אם לא, שכח מזה, אין נגלים. אמר לו רבי יהושע, אם אין עושים תשובה, אין נגלים, מה קרה לך? אלא הקדוש ברוך הוא יעמיד להם מלך שגזורותיו קשות כאמן, יבוא להם איזה היטלר אחד, וישראל יעשו תשובה ומחזירם לאומתיו. זה ברייתא אחת, עוד ברייתא. רבי אליעזר אומר, אם ישראל עושים תשובה נגאלים, שנאמר, עכשיו יש כאן מלחמת פסוקים, ממש מלחמת פסוקים. שובו בנים, שובבים, ערפה משובותיכם. מפורש הגאולה. כן, תשובה. כן, תלויה בתשובה. אומר לו רבי שסליחה, כתוב, חינם נמכרתם ולא בכסף תיגאלו, חז"ל אומרים חינם נמכרתם בעבודה זרה, לעבודה קורבים, ולא בכסף תיגאלו, בלי תשובה ומעשים טובים. אומר לו רבי אליעזר, מה? כתוב שובו אליי, ואשובה עליכם, הגאולה תלויה בתשובה. אומר לו רבי יהושע, סליחה, יש עוד פסוק, אנוכי בעלתי בכם ולקחתי אתכם אחד מעיר ושניים ממשפחה והבאתי אתכם ציון. הבאתי אתכם ציון ולא כתוב כלום, מה עושים קודם? הבאתי אתכם ציון. אומר לו, סליחה, יש עוד פסוק. בשובה בנחת יבשר. זה קודם תשובה. אמר לו רבי שוע, סליחה,
כתוב בישעיהו, כה אמר השם גואל ישראל וקדושו לבן נפש מתאב גוי, מושלים מלכים יראו וכמה שרים השתחוו. ולא כתוב שעושים תשובה? אז מביא רבי אליעזר פסוק, כתוב אם תשוב ישראל לאום השם אליי תשוב, ואז תבוא הגאולה. אומר רבי שלמה, סליחה, יש לי פסוק אחר, כתוב בדניאל כך, ואשמע את האיש לבוש הבדים שממה לממי האור. הוא רואה בחזון את המלאך עומד ממה לממי האור, וירא מימינו ושמאלו אל השמיים וישבע, הוא נשבע בחיי העולם בקדוש ברוך הוא. שומה הוא נשבע? כי למועד מועדים וחצי ככלות נפש תכלן הכל אלה. אומר רש"י, שתכלה תקומתם וחוזק ידיהם, שהייתה נפוצה אילך ואילך ישראל בכל העמים, וחלשים חלשים חלשים יושפלים מאוד, תכלנה הצרות ויבוא משיח. בלי תשובה, בלי תשובה הוא נשבע, מלאך נשבע בשם, בשם השם. מה עושה רבי אליעזר? תקרא ושתק רבי אליעזר. שתק רבי אליעזר. הירושלמי יותר חריף, הירושלמי כתוב שיסתרק מהוויכוח. אומר המערשה, אומר הגאון מווילנה, אומרים במפרשי הש"ס, שתיקה כהודעה. כלומר רבי אליעזר הודה שבאמת הגאולה לא תהיה בתשובה. עכשיו תראו, זה קם הרבי מסאטמר לפני חצי יובל שנים, לא, לפני יובל שנים, וכותב, זה הלכה, זה לא, זה לא, לא הלכה כן, הלכה כן תהיה, הלכה שכן קודם בתשובה, ואם לא יעשו תשובה זה לא, מדינת ישראל זה לא שום דבר, התשובה, מה פתאום, איך הוא חולק הגמרות, איך אפשר דבר כזה. אבל הפסוק שמביא מדניאל זה קץ מאוד מאוד סתום, מועד מועדים וחצי. כמה זה מועד, כמה זה מועדים וכמה זה חצי מזה, לך תדע, סתום מאוד. לכן אומר רבי אבא מיד אחר כך, כתוב ו' בחיבור, אין לך קץ בגולה מזה, שנאמר אתם הרי ישראל למתחת שיתנו צריכים תיסו למי ישראל כי קבו לבוא. תביא זה ככה מהפרוטו שלי, כי אחרת אני לא יכול לדבר אתכם, אני מיד נצטרד. מצוין, אתם שומעים? אומר רש"י, איפה רש"י? כן, תקשיבו, זה פלא גדול. אם ארץ ישראל נותנת פירותיה בעין יפה, אין לך קץ יותר מגולה מזה. זה לא יאומן. כן, מגולה זה גלוי. יש עוד פעם, איפה? יש שני רש"י, רגע. הנה, מגולה מזה. או, תודה. כשתיתן ארץ ישראל פירייה בעין יפה, יקרא בקץ, ואין לך קץ מגולה יותר. לכן אומר התלמיד שלך בקיבה איגר, אצלי ברור לי, יש לי מסורת מחזל, שאם יעלו לארץ ישראל 130 משפחות, לא יודע מאיפה לקחת המספר הזה, ויצליחו בחקלאות, זו התחלת הגאולה האחרונה. נו, כמה יש כבר? קצת יותר ממה? ברוך השם. נכון? אתם מכירים את הספר התלם הראשון? תבואו לספרייה שלנו בירושלים, יש תיאור של אנשים שיצאו דו צודיק חד, אנשים שיצאו מירושלים ובנו את פתח תקווה, והם במושבות פתח תקווה לקחו שור ומחרשה וחפרו תלם ראשון, והם הזורעים בדימה. מה אתה אומר? נכון, אתה מכיר את זה? ראית את הספר? אישי. אה, כן? בוקר לך, טוב, אני... טוב, תשאירו את זה. אז איך רבי אליעזר מסביר את הפסוקים האחרים? שבאמת כתוב שזה כן תלוי בתשובה? טוב מאוד. התחלת הגאולה לא תהיה בתשובה. שלמות הגאולה. השגולה השמה תהיה בתשובה. זה בעזרתו האדיבה של המשיח שיעזור אותנו, אבל אתה צודק, לא לחשוב שעם ישראל על הפנים כמו שנראה היום חלק, והמשיח יבוא והכל יהיה טוב, זה לא הולך כך. זה היסוד רבותיי. רב, יש לי שאלה. כן. מה, לא רוצה להישמע, מה אתה אומר? לא רוצה להישמע קצת כופרני או משהו, אבל מה, אם מישהו,
אם מישהו יבוא ויגיד אם יעלו 130 משפחות לארץ וזה, זה התחלה. על פי חז"ל. אבל איך, מאיפה הגיע דווקא המספר? אז יש, לא יודע, חבר שלי אמר לי זה הרב דוד חייקון, אבל שכחתי. שרי הרב דוד חייקון מבת ים. אולי זה מוקלט. יכול להיות, נשאול לבדוק את זה. אבל עזוב 130. אבל זה גמרא מפורשת, שהצלחה חקלאית זה לא תלוי באקטים דתיים, ולא כמה ישיבות, ולא כמה אולפנות, ולא כמה בתי כנסת. הצלחה חקלאית, שעם ישראל חוזר לארצו, הקדוש ברוך הוא הסיר את הכעס שלו מעם ישראל ומארץ ישראל, כי בתוכחה בפרשת בחוקותיי וגם בפרשת כי תבוא, כתוב שהארץ תהיה שממה, והשימותי אני את הארץ, והשימותי ואף תהיה שממה, והשמיים כנחושת והארץ לא תיתן פריה, זה נפסק. אתה רואה בפועל שזה נפסק. תשמע, מי שיודע מה זה ועדת פיל? כן. יופי. בקיצור, נו קדימה, תרבית. תגיד. זה לא פיל ככה. זה לא פיל, זה פיל בן אדם. פיל. מיידי פיל. אבל בגד כפת וראש מילה בעברית מקבל דגש. לכן המורה שלי בכיתה ו' שקראו לו פישר, אז היה לו בעיה. איך? זה עדת פיל. והוועדה הזאת קבעה שפלסטין, פלסטין מבחינת המצב הכלכלי שלה, הארץ הזאת שוממה, היא לא יכולה להכין יותר מ-100,000 תושבים, כי אחרת הם ימודו ברעב. מרק טוויין, כן? אתם מכירים? טום סויר. כן? אז הוא היה בארץ, והוא היה אדם שידע את התנ"ך בעל פה, והוא כותב בספרו שהוא לא מבין, זה אומר, זרת חלב ודבש, שיבת הפירות, הוא אומר, איפה מה כתוב בתנ"ך? זה שממה, זה נורא ביום. כן, כי הארץ הזאת שומרת את כוחה לאפרוחיה, לשונו של המרשה, לעם ישראל. הברכה שבתוך הקללה, שממו עליה אויביכם. הם לא הצליחו פה. אז באמת, ככה זה היה. אבל תראו, כמה פעמים אמרו שהארץ הזאת לא יכולה, היא לא יכולה יותר, היא לא יכולה יותר, היא לא יכולה תושבים, זהו. וברוך השם, יש יותר שפע מאשר היה. מה אתה אומר? אומר שהפירות, איזה צבים בנו? בטח! אז כשהמרגלים באו לבדוק את הארץ, והיה כבר את הפירות, והכל היה... זה חמודי, מה שהיה לפני זה סיפור אחר. הארץ הזאת נתה כוחה לכל הגויים לפני שאנחנו הגענו לפה. בהחלט. אחרי שניתנה לנו, כל לשון רש"י הראשון על התורה, נתנה מהם ונתנה לנו, שומרת כוחה לנו. נכון. אומר הרב, מלחמת עולם של עכשיו היא קשורה קשר אמיץ להוראת קץ מגולה של התיישבות ארץ ישראל. וזה כך היה במציאות. דגניה הם הקיבוצים, ראשון לציון, כל המשובות האלו. בדעה גדולה, בגבורה עצומה, בגיון עמוק וחודר, בתשוקת אמת ורעיון בעיר, צריכים לקבל את התוכן הניסה של אור השם שמתגלה בפעולת המלחמות הללו ביער. כי הוא לבדו בא למלחמות. יש אנשים, עכשיו ברדיו עשו רעיון, כן תפרוץ מלחמה, לא תפרוץ מלחמה, עכשיו בגלל ממשלה מתחלפת, אני עושה את ה... חבר'ה, אמרנו הבוקר, כי הוא לבדו בא למלחמות. המלחמות לא מתחילות פה. המלחמות תקבעות בשמיים. גלגולים, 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 וירידות וצמצומים משמיים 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 עד לארץ, המלחמות תקבעות בשמיים. כן. דוחם מתנגד, אוקיי. איך? אני שואל מכם מתנגד, שיש לי משהו כלי החקלאית, באפשרות של גאולה, היא מנצלו אותה כראוי. כן, כך שמעתי את הרב עדין שטלזאפ אומר. שמעתי אותו אומר ככה, וקמתי אחריו ודיברתי. אמרתי, סליחה, זה לא ככה לפי חז"ל. כי יש לנו נבואה על חורבן ראשון ונבואה על חורבן שני, וחז"ל מביאים פסוקים, יש לי בבית את המקורות, לא הבאתי את זה, שגאולה הזו היא סופית. יש עליות וירידות, אין חורבן, אין יותר גלות. זה לא אפשרות.
זה כן, הרב שטיינזלץ שמעתי את זה אומר את זה במלון בירושלים לפני קהל. הוא אמר שזה אפשרות שתהיה גאולה בגדילת ישראל, אבל יכול להיות שאם אנחנו לילדים רעים יחורבן ושוב נגלה. אין דבר כזה, אין יותר גלות. השם נשבע שגאולה שלישית היא סופית. נכון שאנחנו סובלים בגלל שאנחנו לא ילדים טובים, ויש פיגועים ויש צרות, מלחמות, אבל אין חורבן, אין. בסדר, תגיד, תהיה לך, זה כבר התחיל, מתי שקיבו שלטון דתי. לא! התחלת בגאולה, זה מה שכתוב, התחלת בגאולה. זה מה שסיפרתי לכם עם... לא סיפרתי לכם עם... שהייתי בחג שבועות באמריקה? לא סיפרתי. הייתי בחג שבועות במודסי. הולי טאון מונסי בניו יורק, יש שם קהילה אדירה של דוסים, ותלמיד שלי מהקהילה התחתן שם למוחרת שבועות, אז באתי לשבועות, וכל כך שמחתי שהרב, אחד מהפוסקים הגדולים באמריקה, היה חזן במוסף ולקח ספר התורה ואמר אבינו שבשמיים ברך מדינת ישראל וכו'. מאוד שמחתי ונצרחתי לנדיר. אחר כך היה קידוש בבית כנסת. אני חושב שלא שמעתי את המילים ראשית שמיכל גולתנו, אבידו שבשמיים ברם מניעת ראשית מפנה ראשית שמיכל גולתנו. איזה חיים? חיים זה אחיין שלי משווה חברון. חיים איקו? כן, בסדר. שלום וברכה. מרעננה, אתם לא מים מרעננה? מי מרעננה? חיים איקו. לא, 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 בסדר, בסדר, כי ביום ראשון לבוחרת החג יש אזכרה לאחי זכר צדיק לברכה שהוא משחרר את עמותו, איך שאני גר היום. אחד, הוא שחרר את שכונת אבותו בששת הימים, והרחוב שאני גר בו נקרא רחוב המפקד על שם המגד שלו שנהרג על ידו במלחמת ששת הימים ששחררו את אבותו. המפקד מיכאל פייקס, השם ייקום דמו, הוא והקצין מודיעין נהרגו שם ברחוב אצלנו שני בתים ממני, וביום שבועות הוא נפטר. אז צריך לדעת מתי לבוא לרעננה. אתם שומעים צדיקים? מה שאלת? קדם את הסיפור. אז אני אומר לו, אז אני שואל אותו, לא שמעתי את המילים ראשית צמיחת גאולתנו. גאולתנו? משפט כזה חריף להגיד על מדינת ישראל ראשית צמיחת גאולתנו, אני לא אומר. בשביל זה אני צריך נביא. מה אתה מסכים כבודו? עד כמה שאני יודע יחזקאל הוא נביא. ונדמה לי שגם ישעיהו הוא נביא. ואפילו זכריה הקטן שיקו נביא. אמרו, מה הקשר? אמרתי, סליחה. ישעיהו עומד לפני מאות שנים ואומר שאחרי הגלות הארוכה יבוא יום אומה לצפון תני ולתימן אל תכלה, יביא בנייך מאחורי. כבוד הרב, אני ראיתי את הפסוק הזה חי. מטוסים מתימן ומרוסיה נוחתים בו זמנית בשדה תעופה. אז זה אומר, זה מדבר לגאולה ישעיהו. הנביא זכריה אומר שעוד ישבו ילדים וילדות ששחקים ברחובות ירושלים. בירושלים לפני 100 שנה לא היה שם ילדים ישראל, לא משחקו ברחובות כי לא היו ילדים. אז צריך נביא, אני מסכים איתך. איזה נבואה נכנסה לתנ"ך? נורך לדורות. כן. נחזור לישל"ת, שביעית, המחזור של ארה פילבר, מי שלמד בקרנש, תלמידי היקר, ואחד מהתלמידים, המחזור של דרור ויינברג, השם ייקום דמו, אחד מהתלמידים עושה לי, מצבד אותי יותר מדי. כן, נכון, זה אותו מחזור של הרב מאיר, שכחתי. יש לי תמונה של לוקח את הרב מאיר על הכתפיים בבר מצווה שלו. אז הוא לא היה כזה כזה, בסדר. היום אני לא יכול לעשות את זה. ברוך השם. אז אחד מהם מצבן אותי, אמרתי לו, מחר אתה לא נכנס לכיתה בלי 50 פעם עובדיה פרק ב'. הוא התווכח איתי, אמרתי, טוב, אני אעשה לך הנחה 50%, 25 פעם. בלי זה אתה לא חוזר ללימודים, 25 פעם עובדיה פרק ב'. כמה פעמים הוא חזר עם עובדיה פרק ב'? אף פעם, כי אין פעם עובדיה פרק ב'.
ולא סיפרתי לו את זה. אין עובדיה פרק ב', כי רק מכל הנבואות של עובדיה, רק עובדיה אחת מדברת עלינו, והיא מדברת עלינו, והיא מדברת על הגאולה. וכשהגאון מווילנה הגיע לפרק הזה בעובדיה, אומר רבי ישראל משקלוב תלמידו, הגאון מווילנה בכה נורא בגלל הנבואה של עובדיה. מה כתוב בעובדיה? ובהר ציון תהיה פליטה והיה קודש. אמר הגר"א לתלמידה, לפי זה רק פליטים מאירופה יגיעו לארץ ישראל. צריך להתפלל שהנבואה הזאת לא תתגשם. ובהר ציון תהיה פליטה והיה קודש. צריך להתפלל על הנבואה הזאת. אבל עוד דבר כתוב בנבואה הזאת. כשאתה לא משתתף בשואה, אבל כשאתה עומד מנגד, ואתה רואה שמציקים לעם ישראל, ביום עומדך מנגד, גם אתה כאחד מהם. גם אתה כאחד מהם. הרמטכ"ל אשכנזי שהיה שם בפולין, אמר שמה, דיבר שמה, אני שמעתי אותו ברדיו, בפולין באושוויץ, הוא אמר, האמריקאים ידעו ולא הפציצו. ביקשו מהם להפציץ את אושוויץ, לא הפציצו, הפציצו על יד מחנות, לא הפציצו. וגם היום הם יודעים על איראן והם לא מפציצים. ביום עומדך מנגד, גם אתה כאחד מהם. אז העולם רובו שותף לשואה בצורה פסיבית או אקטיבית, אבל גם שוויצריה הנחמדה שתמיד חשבתי שהיא צדיקים, צדיק יסוד עולם, אז תסתכלו בספרים, הם נתנו למעט מאוד יהודים להיכנס לשוויצריה בזמן השואה, נדמה לי 20,000, לא יותר, סגרו את הספרים. היו יכולים להציל עוד כמה רבבות, כמו שעשה, איך קוראים לך חסיד אומות העולם הזה? איך? ראול שהוא כתב, מאיפה הוא היה? שוודיה, שהוציא עוד ועוד ועוד תעודות. אתם מבינים? היו צדיקים קצת, אבל הרוב עמד מנגד, כי הוא לבדו בא עם מלחמות, ומתוך כך מצמיח ישועות. אני חוזר להקדמה לשבת הארץ. אז זה מה שדיברנו עכשיו, זה להסתכל על ההלוויה באספקלריה של קודש, להסתכל על מדינת ישראל בצורה חילונית. במילה חריפה זה כפירה. מי בנה את המדינה? בלי הקדוש ברוך הוא היינו מחזיקים מעמד במלחמת השחרור, היו אוכלים אותנו בלי מלח. לא היה לנו צבא בכלל, לא היה לנו חייל, על כל חייל ישראלי היו מאות חיילים, מאות אלפים, אפילו מלחמת יום כיפור מול חייל אחד ישראלי עמדו אלפי מצרים בתעלה, אלפים. אומרים שזו פסיכולוגיה הפוכה, כל ההשגחה הזאת, כאילו נבדוק שלמרות כאילו ההשגחה הזאת אנחנו צריכים להיות תקיפים בעמדתנו ולא להאמין בזה. ואת השאר אנחנו צריכים להיות תקיפים. אומר הר"ן שרוב האנשים מפרשים את הפסוקים כוחי ועוצם ידי בתור שלילה. ואמרת בלבבך, שכחת את השם אלוקיך ורם לבבך, ואמרתי אתה בא לבתים טובים ואתה בא לארץ ישראל, כוחי ועוצם ידי עשו לי את החיל הזה. ואמרת כוחי כן, וזכרת כי השם אלוקיך נותן לך. כולם מפרשים את זה שלילה. הר"ן אומר, לא, מה פתאום, זה חיוב. ואמרת כוחי ועוצם ידי עשו לי את החיל הזה, כי כמו שיש אנשים שיש להם כוח, מה אין לי כוח? רגע, משה רבינו, תגידו לי, הוא ידע שאתה תמיד חכם הכי גדול בעולם? הוא ידע שהוא התמיד חכם הכי גדול בעולם? לא, כנראה שכן. מה לא? מה, הוא לא ידע? הוא לא ידע שאתה תמיד חכם, הוא לא ידע שהקדוש ברוך הוא מדבר איתו חופשי חופשי כמו שאני מדבר איתך? למה הוא היה שם בשורה שביעית? שמינית. עם הרבי סיפור מרביקים? תקשיבו צדיקים, ענווה זה לא מה שאתה לא יודע את המדבר שלך. ענווה אומרת שאתה יודע שקיבלת מתנה, נכון? סיפרתי על התלמיד שלי מפלורידה, נכון? איזה? אני לא זוכר. לא עם המכונית, עם המכונית פורשן, הוא שהוא בא לקחת אותי לישיב אוניברסיטי, לאבא שלו יש אי בפלורידה. לא, לא. אי? לא.
יש לי תלמיד, עלה לארץ ב-48, המשפחה אחרי שהוא גמר את הצבא ירדו לאמריקה, האבא התחיל בתור מלצר, היום הוא היבואן הכי גדול של סוני לאמריקה. מספיק לגמור את החודש, נכון? אז הוא קנה לו אי על יד פלורידה, ברצינות, ולא עולים על האי בלי רשותו, ויש לו שם יחטה פרטית ומטוס פרטי, ומליאנר, מליאנר, הדמי כיס של הבן שלו, התלמיד שלי, הוא היה יכול להוציא, אבא שלו אמר לו, לא להגזים, לא יתום $1,000, לא לחודש, לא להגזים, לא להגזים, באמת לא להגזים, $1,000 לחודש אתה יכול להוציא. בסדר. כן, אז אני נסעתי לחתונה באמריקה, והוא לקח אותי עם המכונית של אבא שלו, מכונית פורשה ספורט. מגיע לישיב באוניברסיטי, כולם מקיפים את המכונית, והוא מתנפח מגאווה. אמרתי לו, זה לא שלך, מה אתה? עבדת על המכונית הזאת, וגם לא שלך, מה אתה מתהדר בנוצות שלא שלך? מה אתה מתגאה בדבר שלא שלך? זה ממש לא יפה. וזה אבא שלך התחיל בתור מלצר, עכשיו שבנה אימפריה. בסדר, יש לו מה להתגאות. וגם זה מאיפה יש את הכוח הזה. אז בסופו של דבר אומר דוד המלך, כי משלך הכל ומידך נתנו לך. זה הכל שלך. ענווה זה לא אומר שאתה לא מכיר את הכוחות שלך. זה אומר שזה מתנה מהשמיים. עדר היקר, יש פה עדר היקר. יש פה עדר היקר? איפה? הנה. האדרת, מי היה האדרת? הוא היה באחרית ימיו, רב שמואל סלן, שהאריך ימים מאוד בירושלים, היה לו קשה את כוח הרבנות, והוא ביקש את האדרת שיבוא להיות איתו רב בירושלים. האדרת כתב 100 ספרים. 100? כ-100 ספרים. ולצערנו הם קבורים בפוניבז, בישיבה, לא נותנים להוציא אותם. בכל אופן, הרב קוק כותב שהוא לא יכול להתאפק, לא אוכל מבלי להסיב קטעים מגוף הקונטר של צוואה שמונחת לפניו. האדרת כתב צוואה לרב קוק. קטעים אני אגלה לכם, לא את הכל אני יכול. רק מי שידע והבחין את גודל האמת שהייתה בנפש צדיק, זה יכול לשער השערת אמת, את המידה של גדלות נשמה, שכותבת ברוח תמימה דברים כאלה. הוא כותב על עצמו. מעודי אני שונא את הגאווה. כך הוא כותב לחתנו. עוד בילדותי וקטנותי תאבתי בליבי איש שראיתי בו סימני גאווה. ברוך השם אין בליבי שמת גאווה, אם כי הרבה פעמים אני רואה את טוב כישרונותיי והמעלות שיש בי. זה לא אני לא מתפעל להתגאות. קיבלתי מתנה. הרב צודה סיפר לנו, אנחנו לומדים גמרא, אנחנו קוראים שורה ועוד שורה ועוד שורה ועוד שורה, אחר כך רש"י ותוספות. הרב צודה אמר לי, בתור עד ראייה, האדרת תופס במבט אחד חצי עמוד חצי עמוד. לכן כל חודש הגובר שף. חצי עמוד חצי עמוד. הוא ידע את הכישרונות שלו, היה לו כישרון, עיקרון גם. אי אפשר לתאר את זה, אז הוא מכיר טוב כישרונות על. אבל זה לא, כי קיבלתי מתנה. קיבלתי, וזה לא רק בתורה. יש לי תלמיד, עכשיו הוא כבר לא תמיד, הוא היה תמיד, אריק דייביס מאמריקה, שחקן כדורסל הכי טוב שאתם יכולים. ממש, משהו, גם באמריקה, מקום ראשון בכדורסל. אריק דייביס. לא, בנוער היהודי, לא ב-NBA וכל האותיות המצחיקות האלה. לא. והוא היה ענב, הוא לא השוויץ בזה שום דבר. ידידי שרנסקי, מי כאן יודע לפרק שחמט? אתה יודע? שבעה חבר'ה מכם הכי טובים בשחמט, שמים פה שבעה לוחות, שרנסקי מוריד את כולכם בבת אחת. אני ראיתי את זה, זה ככה, הוא גאון בשחמט. עכשיו אותי עוד ספר דרך אגב. לא, משהו בפוליטיקה. יש לך שני ספרים, כן. הספר הראשון שלו זה רב מחר באמריקה. זה אשר לי פה הרב. מה? כן, שרנסקי זה בסדר. לא יכול להיות, הוא היה מודיע לי, לא יכול להיות. ממש. כן, כן.
זמן טוב. מה זה זה? החתונה הקודמת, החתונה של האחות שלה היה ברמת רחל. אוריה, אני עשיתי שם לסבבות. אז עמדה שם החופה. בטח. איך הגעתי שם? הנה אני מתקשר. לא, אי אפשר כרגע. טוב, שדיר אותם. אני באמת כל כך. מה, חלפים חברים? לא מדהים. מה, והוא מתקשר לי כל הלאה? כן? הלאה, הלאה. תקשיבו רגע, בחתונה הקודמת קראו לה הבת הבכורה, קוראים לה רחל. אז עמדנו ברמת רחל, שברקע יש את קבר רחל. עומד שרנסקי, השר, והחתן בחוץ שכשעלה מאמריקה, ושרנסקי לקח את המיקרופון ואמר, אבות אבותיי, אבות אבותיי ואמות אמותיי, שלי ושל אשתי אביטל, שחיו ברוסיה מאות שנים, היו, כמה היו שמחים לראות את הנכדה הזאת התחתנת בירושלים ברמת רחל. הוא התרגש נורא. אז לקחתי, אמרתי, גם אני אמות על דבר. אנחנו עומדים בחתונה של רחל, שאביה היה 10 שנים בכלא הרוסי, לוחם ציון, שהאימא לא ידעה בגיל צעיר שהיא יהודיה, עומדים בחתונה יהודית. הוא אמר במיקרופון שרנתי, שפעם ראשונה שראיתי חתונה יהודית בחיים שלי, זה היה חתונה שלי ושל אביטל בחדר פרטי במוסקבה, עם 10 אנשים. ועכשיו אנחנו עומדים פה עם ציבור של מאות. לקחתי את המיקרופון, אמרתי לו, רחל עומדת פה יד קבר רחל, חתונה בירושלים, ולפני 39 שנים אני עמדתי פה איפה שהחופה וחתכתי את הגדר לכבוש את קבר רחל, מכאן יצאנו. פילי פלאים, ופילי פלאים על הרגע הזה, מכאן יצאנו, ירדנו למטה ועלינו וכבשנו את קבר רחל, שירנו קבר רחל ונכנסנו לקבר רחל, התחלנו לבכות ואמרנו לרחל, אמא, תפסיקי לבכות, מנעי קולך מבכי, כה אמר שם צבאות, מנעי קולך מבכי ועינייך מדמעה. כי למה יעקב קבר אותה שם? יעקב מתנצל ליוסף, הוא אומר, תשמע יוסף, אתה מבטיח לי שאתה לוקח לי מערת המכפלה? יוסף אומר, כן, לא מספיק. תשבע שאתה לוקח לי מערת המכפלה. תשמע, אני יודע שיש לך בלבך עליי, אני מבין אותך. אני רוצה שתיקח אותי לקבר מערת המכפלה עם לאה, לא עם אמא שלך. אמא שלך בדרך. באמצע, אפילו לא בעיר. אני יודע שאני מבין אותך, אבל דע לך שעל פי הנבואה, קברתי אותו שם. כי אמא שלך עתידה לראות את עם ישראל עוזב את הארץ בגלות ועוברים על יד קבר רחל, ואמא שלך כל הדורות תזכה מענה על בניה להנחם כי איננו. היא בוכה על הגאולה, על הגלות. יש תיקון רחל, תיקון חצות. לכן התקברתי אותו שם. וכל השנים היא בכתה, ועכשיו פתאום נכנסו לקבר רחל, אמרנו, מנעי קולך מבכי ועינייך מדמעה, כי יצאה לפעולתך ושבו מארץ אויב ושבו בנים לגבולם. ואנחנו פה, ויותר לא נעזוב אותך לעולם. זהו. ברוך השם, ועכשיו יש פה חופה של רחל, של קיבוץ גלויות, שרחל מבכה על בניה על קיבוץ גלויות, משפחה מרוסיה, משפחה מאמריקה, דור ראשון בארץ, נוכח קבר רחל. פילי פלאים, אחר כך שואלים איפה הגאולה? עברים! הנה הגאולה, הנה פה, זה הגאולה.
גאולה שלמה, יש עוד מה לעשות, אז גאולה. אז זה הוא אומר, אני אחר כך הוא אומר כך, על אבא, אביו של הרדרת, היה נאה שם ענב, מידת ענבה הייתה בו, שהיה לו במה להתפאר, אבל אני חומץ בן יין, מה אני אומר מה עשה, אני מכיר את ערכי הדל ותורתי המעטה מאוד, הלוואי עלינו, תורתו המעטה מאוד. אין לי בעיה להתפאר, אין לי מידת ענבה, אני פשוט כלומניק, אין לי כלום. אבל זה אני יכול לומר בטח, שורש פורר ראש ונענה, אבי אבות תומת המידות. הגאווה, שניתי. אני לא יכול לסבול אותה. גם בצבא זה ככה. יש קצינים ויש קצינים. יש קצינים שהם ממש עם האף בננים בעלי גאווה זוועת עולם. ויש קצינים לא. סטמפל, השם יקום דמו, הסמחת של מות הגור. שנהרג אחר כך ששת ימים הסמכת של מות הגור. מה זה? רק קשוח, קצין מעולה, אבל ענבה, ממש, ממש. יורם חברים מקיבוץ יבנה, מהכיתה שהוא תלה את הדגל בששת הימים על הכותל, אז הוא סיפר עכשיו ביום עצמאות הזה, ביום ירושלים זה הוא סיפר, ש הוא עומד איתו לקלוט את הדגל, הוא רואה את הסמכת הכי קשוח בצהל, סטמפלה, אחר כך הוא שינה את השם שלו לפלס, סטמפלה, משה סטמפלה, נמוך, מוצק, מה? בוכה. למה הוא בוכה? איך הוא התרגש עם הסבים שלי, הסבים היו, וואו, כל הדורות היו רואים אותי פה, את הנכד שלהם עומד פה, והמעמד הזה, הקשוח הזה, אני התפלאתי להיות איתי. כשהוא בכה? איפה אצלנו הוא בכה? הוא קרא אותנו. אבל הרצנו אותו. אז אין בי, אז הוא אומר, זה אני שונא, תחליט את הגאווה אני שונא. יש תמיד חכמים עם ראש, זה השם ישמר אליך. וגם לא תמיד חכמים הכי גדולים, כי זה לא הולך ככה. מאז משה רבינו, דרך כל הדורות, עד הרב קוק, גדות של תורה הולכת עם ענבה. מקום שיש גאווה, למה? כי כמו מים, חוי כל צמל לכל המים, מה מחפשים את המקום הכי נמוך, גם התורה מחפשת את הדם הכי נמוך. וזה כל הדורות ככה. תיקחו כמה, נזרוק כמה דמויות. מי כתב את המשנה? הלב של התורה שבעל פה? רבי יהודה הנשיא. ממות משה עד רבי יהודה הנשיא לא מצאנו אדם של ענבה ותורה ואישיות אחת כמו של רבי יהודה הנשיא. בזמן השולחן ערוך, רבי יוסף קארו. מה זה צפת של רבי יוסף קארו? איסא תאה מה זה צפת של רבי יוסף קארו? גדולי עולם מקובלים. כל מה שמי שהולך לבית הקברות בצפת. איך קוראים לו? לחדדינו? שלמה על כבד. גדולי עולם. ראיתי בספר, למה מכולם זכה דווקא רבי יוסף קארו לכתוב את השולחן ערוך והלכה כמו? הענב מכולם. הלל ושמי. הלכה כהלל. כל הדורות זה הולך בכל הדורות זה הולך ככה, זה הולך עם הגאו מבילנה, זה הולך עם הבעל שם טוב, זה הולך עם כולם. במקום של ענבה יש יותר תורה. גם, זה גם מגיני. מה היגיון שעומד מאחורי זה? אתה מוכן לקבל, זה מוריד את הכוס הזאת. כמה היא יכולה לקבל? היא יכולה לקבל כך, כי עד כאן היא כבר מלאה. אם היא מלאה, היא לא יכולה לקבל כלום. האדם גב צד אומר, אני? מה אני רוצה ללמוד משהו? אני מלא. לך, אני הכי טוב, אין כמוני בעולם, הוא כבר מלא. ככל שאדם מרגיש יותר ריק, יש לו כלי קיבול יותר גדול. אדם ש... גם כמה שלומד תורה, אתה רואה שהתורה, הרי התורה אין לה סוף, זה ים שאין לו סוף. אז ככל שאתה לומד יותר, אתה רואה כמה יש יותר. אמר לי פרופסור קף, אחד המנתחי מוח הכי גדולים בעולם, שככל שאנחנו לומדים יותר במדע, אנחנו רואים שאנחנו פחות מבינים את המוח האנושי. זה משהו, אי אפשר תרב בנו, זה מוח אנושי. אתם מבינים? אבל ענבה. אז הכלי יותר גדול, יש כלי יותר גדול. אז יש, אתה יכול לקבל, לכן משה קיבל כל התורה כולה. כל התורה כולה זה משה רבנו, זה שיא ענבה. ואנחנו הולכים לקרוא השבת, בשבת הבאה, הרי משה כותב את התורה מפי הגבורה, נכון?
אומר לקדוש ברוך הוא, תכתוב, בראשית, הוא לא כתב, הקדוש ברוך הוא לא כתב עשרת הדיברות, אבל לא את כל התורה כולה. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, תכתוב, בראשית, ברא אלוקים את השמיים והארץ, ככה, כל התורה. מגיד פרשת בעלותך, תכתוב. פסוק הבא, כן, משה לוקח את העת, תובל בדיו, תכתוב. והאיש, משה, ענב, מכל אדם אשר אתן לזמה. וואלה, זה אני. אם משה היה חושב כך, התורה שלנו לא הייתה תורת אמת. התורה לא הייתה אמיתית. אבל משה כותב, כאילו שכותב על מישהו אחר. האיש משה ענב וכל אדם אשר לפני אדם. תלמידו הגדול, אחרי הרבה דורות, רב יוסף. רב יוסף לומד משניות. מגיע בסכת סוטה, כתוב שם, מי שמת רבי מאיר, בדלו משלים. מי שמת בן עזאי, בדלו השקדנים. מי שמת רבי יהודה הנשיא, בדלו ענבים. חבר'ה, משנה לא מדויקת. מה, אני מת? מה קרה לכם אתם? מה זה בטלה ענבה? אני עוד חי. וואלה, איזה בלגל זה. אומר הרב באגרות בית, אגרות בית יש פה? עוד לא יש, סליחה, יש יש, יש מה הוא אומר? רב יוסף, רב יוסף בניגוד לאמוראים אחרים שאמרו ייתי ולא אחמיני. מה פרוש ייתי ולא אחמיני? אני לא רוצה לראות סגולה שיבוא משיח, אני לא רוצה לחיות אותו דור. אני רוצה לראות שואה, אני רוצה לראות מדינה כזו, אני רוצה לראות עקירת יישובים, לא רוצה. ייתי ולא אחמיני, שיבוא, לא רוצה לראות את זה. קם רב יוסף ואמר ייתי וזכה וישב בתולי קופית הדחמרי. כי רב יוסף תמיד מסתכל על הפנימיות כמו שדיברנו, והוא ידע שהדור של עקבית עד המשיך רבי בחוץ על הפנים ביש, מבפנים טוב, צהור. כי דרכו של רב יוסף הייתה להביט על הפנימיות ותלה את גדולתו בגדולת ההוא יום עד הכגרים. יוסף פעם יצא בערב מבית המדרש בבבל ורואה איזו התקלות של רבבות רבבות גויים שם בבבל. אז הוא אומר, וואלה, אם לא היום הזקה גרעין, אם לא מחג מתן תורה, כמה יוסף יקע בשוקה? מה שעושה את הבדל שהקדוש נתן לי את התורה, לכן אני כל כך שונה מהם, לכן אני כזה רב יוסף. אם לא היום הזקה גרעין, אם לא התורה, אז מה אני בני... נזכרתי בגמרא הזאת שפעם שנה נסעתי לאמריקה והגעתי לפן סטיישן במנהטן שעה 5, חבל ללבן, אתה רואה שם מיליונים, ממש, זה יסתר, ואני וואי, כמה בן יש בשוקה, כמה אנשים יש בעולם, תראו, אז מה עושה אותך מיוחד? שלא עשה מי גוי, איזה נשמה יש בי, איזה, זוכים לקבל את התורה, פילי פלאים. עכשיו, שימו לב, ואמר על עצמו, רב יוסף אומר על עצמו, אל תגיד שבטלה ענבה, היא כאנה. אז כאלה, יש כאלה שאומרים שיש מישהו שקראו לו אנה. זה לא אפשר. זה לא נראה לב שרב יוסף יגיד את זה לעצמו. אפשר גם להגיד שבגלל שהיה עיוור. אף על פי שמצד החיצוניות נראה דבר חס ושלום לגאווה נוראית, גאווה. אבל בעל סגולה נפשית שכמותו אמר את זה בכל מילוי הקדושה והענווה האמיתית, מעין ענווה של אדון הנביאים משה רבינו ותלמידיו ומוסיף את דרכיו. ענווה זה לא מה שאתה לא יודע את המראה שלך, אבל אתה יודע שהכל חסד השם, מתנה, מתנה גדולה. מאיפה אתה יכול לראות, איפה אתה יכול לשמוע, איפה אתה יכול לחשוב? לכן כותב הרב במידות הראייה, במידות הראייה, אתם יודעים מה זה מידות הראייה, נכון? בגימל, בגימל, הגאווה היא הטיפשות היותר פראית. זה טיפשות, כי זה לא שלך.
מה אתה מתגאה? זה טיפשות, זה לא שלך, מה? נותנים לך כלי כסף וכלי זהב ו... ואתה מראה לכולם שזה שלך? זה לא שלך. לכן זה טיפשות. כן. איך? תחליט הידיעה של נדע שלא נדע. כי כמה שיש לדעת אתה עוד לא יודע כלום. לעומת זה שיש? אפילו במדעים, תגיד. אפילו במדעים, מה אנחנו יודעים לעומת האמת הענקית שיש? ותחשוב על המדע של היום ועל המדע של לפני 100 שנה. כן? צריך תחשוב על המכשירים המצחיקים האלה שמסתובבים פה. כמה זמן יש דבר כזה? אתה יודע, המזמור יוטט, אתם יודעים מה זה מזמור יוטט? סוף סוף אתם יודעים מה זה מזמור יוטט. מאיפה יודעים, מאיפה התפרסם? כי אני הקלטתי את הרב תודה במזמור יוטט. היה לי טייפ. היחיד במרכז הרב שהיה לו טייפ. עכשיו אני מבקש מכם, עוברים לתו שינקב זין, תארו לי בערך את הגודל של הטייפ שהיה לי שהקלטתי את הרב תודה. ראיתם פעם אקורדיון? אני מדבר עם הצדות, יש לי זה בבית, אתם יכולים לבוא לראות את זה, במחסן. יש בגודל של אקורדיון, כבד מאוד, עם סלילים, יש לי את הסלילים האורגינליים. אחר כך שלחתי אותם לקשת, שהיה שם מישהו שהעביר את זה לקשת לטייפ רגילים, עכשיו אני עובד להעביר את זה לדיסק. מתקדמים בעולם, עכשיו כאלה. זה פילי פלאים. היה לי טייפ כבד כבד כבד, והבאתי את זה לישיבת מרכז הרב בשביל להקליט את הרב ציודה. זה ממש גודל של אקורדיון. בסדר, אז העולם משתכלל. אבל כמה שיש עוד יותר להשתכלל, זה בלי סוף. עדיין לא נפטרו מהסרטן. עדיין לא יפטרו, אתה יודע, מדבר כזה פשוט כמו הצטננות. אז יש הקלות, אבל... אין תרופה שתגמול לך את ההצטננות. אתה מצונן, אתה צריך מדי הרמה של טישו. דבר כזה פשוט לא הצליחו. תרשת. לא הצליחו לי, אין, הם לא יודעים מה לעשות עם זה בכלל, תרשת. תרשת נפוצה. הם לא יודעים מה לעשות, איך לאכול לך. לא יודעים אפילו ממה זה. אז יש, אפילו במדעים החול, התורה זה ים שאין לו סוף. אז תמיד יהיו חודשי תורה. תיקח אפילו הרמב״ם. כמה ספרים נכתבים כל הדור עוד פעם על הרמב״ם ועוד חידושים על הרמב״ם. על הרמב״ם. נכון? ויש עוד ועוד כל דור. אתם יודעים שבמדינת ישראל היום אין יום שלא מדפיסים ספר תורני חדש. כלומר, מה, אתם כולם יודעים שהרב אבינר כל חודש מדפיס. נכון? אמרתי לו, נפלתי איתו לדינר של עטרת כהנים באמריקה, מדבר בדינר. אמרתי, תשמע, זה לא פייר. אני לא קורא בקצב שאתה כותב. אי אפשר לעמוד בזה. אי אפשר לקרוא בזה. אז במטוף נגשה אליי איזו אישה שהיא משפחה של יורדים. ואתה אותי לומד, יורדים מהארץ, הם ירדו לפני 19 שנה מהארץ. בעלה היה דווקא קצין בצד. והיא אומרת, תשמעי, יש לי בעיה, הבן שלי כבר בן 17, ואני רואה שהוא בכלל נסע אמריקאי כזה, וואי, לא חלמנו שזה יהיה כזה. יש לך איזה יצא, איזה ספר, מה, לתת לו קצת, לקרב אותו עוד חזרה לידות? אני, יש לי יצא מצוין בשבילך, יצא מצוין, אתה רואה שם את זה שכותב שם כל הזמן, חבר שלי. תגשי אליו, תשאלי אותו איזה ספר שהוא כתב מחמדים לבן שלך, דברי. כך היה. לא זוכר, נכן להם. כן, אתם מבינים? אין היום, אבל גם בהלכה יש יהודי חכם שעושה כסף בירושלים. הוא כל מוצאי שבת מסתובב בבתי כנסת גדולים שציבלה, כמו בהר נוף ובמרכז, בישיבות ובמקומות של יש שם עם שרשרות קופות לשולחנות, נכון? או בשערי חסד ומאה שערים, והוא מביא, מלוקח שולחן, שם ספרים, ויש קופה, לכל קופה יש ספר, עם מתכת, עם שרשרת, כך הוא מוכר ספרים. כל שבוע יש ספרים חדשים. זה לא יאומן. תורה חוזרת ללומדיה, וחוץ אף, הוא, לא רק שזה קל מבחינה טכנית, גם יש המון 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 תורה חוזרת ללומדיה, שפע של תורה בדור שלנו. ברוך השם. כן. זה עדיין קשה מבחינה הזאת שכל התכלית של הידיעה
לא, לא, זה משפט, אבל תראה, אפשר לקחת כל התורה, את כל המשפטים של חז"ל, כי חז"ל אומרים שאתה הולך לדמות בארץ ישראל, יש לך חלק בעולם הבא. אתה הולך עולם בארץ ישראל ותעשה עבירות, אז לא, אבל יש כתוב שם, יש גם מאמרים שזה, אתה עושה את זה, אז אין לו חלק בעולם הבא. אז אחד המאמרים של חז"ל זה תכלית הידיעה שלא תדע. אבל הרמב"ם, אתמול ראינו ברמב"ם שכל אחד מצווה להבין בתורה כמה כפי כוחו, זה מצוות תלמוד תורה, להעמיק ולדעת, ולדעת שבסוף כמה שאתה יודע יש עוד יותר לדעת. זה הרעיון, הוא שאל תחשוב שאתה הפגעת לרוויה, לכן פוסק הרמב"ם שעד איזה יום צריך ללמוד יום עד יום אותו, תמיד יש מה לחדש, תמיד יש מה להוסיף. אחת הבעיות שיש היום, ואני ברוך השם מקווה שזה לא יקרה לי, יש אנשים שלמדו, למדו בהסדר, למדו בישיבה גבוהה, אחר כך הם כבר חוזרים, הם לא, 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 לא מתקדמים בחיים. בכסף כן, בבית כן, אבל לא ברוחניות. זה לא טוב, לא להתקדם כל החיים ברוחניות. עד יום אותו להתקדם. ואפשר, ויש אנשים שעושים את זה. בסדר? כן. הרגע שהם צריכים של הענווה שאתה צריך להיות זה מה ענווה לדעת שלעומת הגודל האלוקי, כמה שתדע, לעומת הגודל, זה בכלל לא מתחיל, אתה לא יודע כלום. בוא נעביר את זה למושג, בוא נעביר את זה למושג של יכולת, כן? תיקח את כל המנועים שבעולם, זה הרבה? כל המנועים של המכוניות, של הטרקטורים, כל המנועים שיש בעולם וכל המנופים שיש בעולם, תהפוך את זה למנוע אחד. זה עוצמה, נכון? זה מתחיל להיות דומה לעוצמה של הקדוש ברוך הוא. מה? לא מתקרב. תחליט הידיעה שלנו, זה אותו דבר. הידיעות שלנו, כמה שתדע, תדע, אותו דבר. ואתה מצווה לדעת, ואתה מצווה כל החיים לדעת עוד ועוד ועוד, ולהיות שמח ולדעת שכל דבר שאתה לומד זה יקריי מפנינים, תמיד להתעלות ולהיות שמח ולדעת שיש עוד. לכן אומר הדרת, אני לא יודע כלום. מה אני לא יודע כלום? מה, כתבת 100 ספרים, מה קרה לך אתה? מה? אבל הוא יודע שלעומת הים הגדול זה עוד ועוד ועוד. אבל רק בזה תהיה הענווה? לא, יש עוד דבר. מה? אז הפירוש של הר"ן, הכוחי ואותי מביא, אז בעצם הר"ן אומר כך, אתה, עם ישראל צריך לדעת שצה"ל הצבא הכי טוב. כשרפול היה רמטכ"ל, אז הוא היה בצפון, בפיקוד צפון, ונפגש עם חיילים בשטח, ואחד שאל אותו, מה יקרה אם סוריה תתקוף אותנו עכשיו? הוא אמר, אנחנו מנצחים, איזה היה, אנחנו מנצחים. קיצור, היה שם חייל שהוא קרוב או חבר של שולמית אלוני, אני כבר יודע מה, אתם לא יודעים מי זה בכלל. אה כן? ברוך השם, כולה לא נשמע כבר, ברוך השם. כן נשמע, היא עדיין מדברת? וואי, יש אשתו כבר. אז טוב, תחזור בתשובה. בכל אופן, אחד מיד תלפן לשולמית אלוני שהרמטכ"ל מתגרה בסוריה, והוא אומר שאנחנו נצח אותה, אז הייתה שאילה בכנסת, שאילתה בכנסת של עמית אלוני, קראו לרמטכ"ל לכנסת להסביר את הדברים שלו לחיילים. מה אתם רוצים שאני אגיד לחיילים? שלא ננצח, תגיד את זה. אתם רוצים? חוץ לי, אני באמת מאמין, אנחנו ננצח. אתם יודעים מה? גם עם רוסיה טוב ננצח אותה. מה? גם עם רוסיה טוב ננצח אותה. מה, הצבא שלנו לא הוכח את זה? עשית דבר, ויש לנו גם צריך לשמע. כמה שנים, יש עזרה בשמיים. דרך אגב, כשהיה, אני לקחתי את התלמידיי, אז הייתי גם בעטרת כהני במכינה, לקחתי אותם לכנסת להיפגש איתו. אני שאלתי אותו, תגיד לי, כאן החבר'ה לא יודעים ללכת לסיירות, מטכ"ל, גדודים, איפה הכי טוב לשרת? מה הוא אמר? איך? מה קודם כל זה דבר אישי, אבל דבר שני, מה שאני חושב בתור אחד שהיה בצבא הרבה שנים, אם אתה רוצה בליל שבת להשוויץ לפני החברות שלך שאתה בשביל שאתה ביחידה, איך ביחידה? לך לסיירת ובליל שבת תבוא ותבוא.
אם אתה רוצה לעזור לצהל, אני צריך קצינים כמוכם בגדודים. תיכנסו לגולני, תיכנסו לגבעתי. חבר'ה, אני צריך כמוכם בגדודים, תעזור. מבינים? ככה, בסדר. אז זה גם תלוי בפגיעה אישית. לא כל אחד יכול להיות מפקד. יש אנשים שהם... אין להם תכונה כזאת. פיקוד זה גם צריך תכונה פיזית. לא מספיק שאתה למדת עבור את הקורס קצינים. כי יש אלה שעברו קצינים והם קצינים, חבל על הזמן. יותר תושב הקצינים. ויש אנשים שלא עברו קורס קצינים והם קצינים הכי טובים. אלי סדן לא עבר קורס קצינים והוא קצין הכי טוב. נותנים לו כתפקידים של קצינים. בלי שהוא עשה. זה גם תכונות. מה מצבנו? ארוחת צהריים, מה? אורד שלום, לא נראה. נראה לך יגל יותר מאוחר. יהודי עסוק, ברוך השם. חכה, אולי יש לי עוד מספר שלו בשין. שוגר שבולם. מה הוא עושה? שוגר שבולם. מה, זה יכול להיות? לא, הוא סגר כבר. מסתמה. מתי? לא יודע. שין. השעיה. רק שנייה. עדיין תראו, השרנסקי הזה כשעמד במשפט מסייב בית המשפט הגבוה של רוסיה במוסקווה עם הזיקים בידיים וברגליים, הוא אומר לשופטים, עולם הפוך אני רואה, אתם חופשיים, עוד מעט תלכו הביתה למשפחה שלכם, אני הולך לכלא, לא יודע, אולי אתם תגזרו עליי מוות. אבל העולם הפוך. אתם עבדים, אני חופשי. אני עכשיו עם מזיקים, אבל אני משוטט עכשיו בירושלים, בארץ ישראל, הנשמה שלי משוטטת שם. אתם כאלה עבדים, הרי אתם לא יכולים לעשות שום דבר בלי הקרמלין. ומה שחרושצ'וב יגיד לכם, הרי הפסק הלכה כבר, הפסק דין שלי כבר כתוב. מה אתם משחקים אותה? חוקרים, שואלים. סנגור, קטגור, בלוף אחד גדול. אתם עבדים נרצאים לרוסיה. אין לכם שום חירות. הפוך. הוא אמר לי שהוא החליט בשביל לשרוד את הכלא, כל דבר שהרוסים יגידו לי לעשות, אני לא עושה, ואם אני יכול לעשות ההפך. כדי לא להיות עבד. ככה היה כל הזמן. עד מתי? עד השחרור. נכון, למה? נכון. הביאו אותה מכונית רוסית לגשר, בגשר, בצד שני של הגשר, אדם מכונית אמריקאית. אנחנו עשינו בלגן בעולם, לכן שלא הוא תורג לי לזה. אמרו לו, די, נמאס כאן, רד מאיתנו, אוף מיכה, נתפתם לך. עכשיו תעצים מפה, אתה רואה שם את המכונית ההיא, תלך מכאן ישר לשם, ודי. הוא הלך ככה, על הגשר, הוא הלך בזיגזגים. עד הרגע האחרון, אני לא אשמע למה שהם אומרים. שום אופן, לא מוכן. וזה נתן לו את הכוחות. היה זמן שהוא היה בכלא, ובאותו קהל יד תאים, יוסף מנדלביש. גם כן עשיר ציון רק, לא כזה מפורסם. הוא עכשיו במכון מי מלמד בעלי תשובה מרוסיה. יהודי צדיק, צדיק, צדיק. היה שקט כזה ענב, שהוא הגיע לארץ, אז הגענו ללוד, אלפים הגיעו. אז הוא אמר לי, אני החלטתי ברוסיה, נדרתי שאני הולך לירושלים ברגל. שאני אזכה לעלות לארץ, אני הולך לירושלים ברגל. אבל אחרי 10 שנים כאלה, הוא היה צימוק. לא על את הכוחות הפיזיים. אמר לו, לא, זה רחוק. אתה יודע מה, חצי דרך ככה, שער הגיא. בסדר, אבל אני רוצה להיכנס לירושלים. לא, בסדר, ניקח אותך. עברנו שער הגיא, גם זה... טלסטון בשערי ירושלים, כאן אתה יכול לצלול ללב, הוא כך הוא נדע, הוא הולך ברגל לכותל עם שחרורו. אז היה זמן שהם היו בתא סמוך. איך מדברים? תאים סמוכים בכלא, זה
אתה יודע מה הם אמרו לי? הם הוציאו את המים מהאפלה, שתי אפלות אמרו לנו ככה, וצעקו אחד לשני ודרך האפלה, וכך הם דיברו בינו. אחר כך יוסרין דלביץ' אמר לו, הגיע איזה חג, לא הגיע איזה חג, והוא רצה לעשות, כתוב שצריך זוגות, משהו לכבוד החג, איזה אוכל מיוחד. שבוע שלם הוא שמר את הבצק שלו, את הלחם, ואכל רק חצי, וגם את המעט סוכר שהוא קיבל הוא לא השתמש, ובערב החג הוא לש אותם עם קצת מים, והוצאתי את זה החוצה, לא, זה קפה, זה נשא לי גלידה כזו, זה לכבוד החג אחד. עונג שם, עונג אין לך מושג מה שהם עברו שם. בסדר, הוא היה פה באתמונה, כלומר שם באתמונה, גם בעלי הבאתי אותו, גם באתמונה. בסדר, היום הוא... בסדר, יכול להיות. כן? אז תזכירו, תתפנו לי הביתה, תזכירו לי, אני מתפלפן אליו. אני בא לשמנה. אין בעיה, אני אגיד לו. אם יהיה לו זמן הוא יפה, זה אין לו בעיה. הוא היה איתי הרבה פעמים. טוב רבי, הפסקה של קריסנצ'ה.